השער השני רבן יונה עוסק בדרכים שמעוררים את האדם לשוב אל השם. דעה כי דרכי הסיבות שהתעורר האדם בהם לשוב מדרכיו הרעות הם שישה. ובכל אחד מהם למדנו דעת את האדם איך יתחלק בחקר תבונתו ויזין עד תכונתו ונעיר להם אוזן לשמוע השכל וידוע. עיקרים יקרים בכל חפציהם דרושים ונחקרים, זה פתיחה פיוטית בחרוזים. עכשיו הרב אומר, ויותר מהם הבני יזהר, לשוב בכל יום ונפשך לטהר. בלעדי תחזה סיבה מעוררת, ילדי יום יקושון מחשבותיך. כי תזכור את בורך, והיה לך זכרו למשיב נפש, מדרכי תולדות גוש עפר. ובכן אליה, תיאור קשת זה פסוק, מדעך ליישר ידורי טבעך. ומירת השם ואהבתו והבושה לפניו תוסיף מעלה תמיד ותשכון על ניקיון כפיך וכרות רעיונים עודים מסערפיך ויבאו נושאי כלי נפשך וזוכרה יוצרה תעדי הגיעה ותכלול יופיה כמו שכתוב בהשם יצדקו ויתעללו כל זרע ישראל ותוסיף אומץ להעיר את הוכחה בדרכי הסיבות השישה אשר ידבר ואשר לא יישוג המעלה הזאת יקנע לבבוי הראל מדרך הסיבות ורעות רבות. אין הרב אומר שבעצם לא צריכים סיבות בשביל לחזור בתשובה. מרחסד הקדוש ברוך הוא שולח לנו נביאים, איסורים וכל מיני אמצעים שיראו את האדם לחזור בתשובה. אבל בעצם לא היה צריך, לא הייתה צריכה להיות שום סיבה לעורר את האדם לחזור בתשובה. האדם שהוא עובד את השם, מיראת השם, אהבתו, הוא כל הזמן רוצה להתפתח, הוא כל הזמן רוצה להתקדם, רוצה לנקות את כפיו, הוא רוצה להיות יותר בהיר, אז הוא לא זקוק בשביל זה להוראה מיוחדת לחזור בתשובה, עד כדי כך שבאמת הראשונים חקרו הרבה ואחרונים, למה זאת מצווה מיוחדת לחזור בתשובה, הרי כל חטא שיש אדם זה סטייה מהדרך, זה דבר לא טוב, אז ודאי שצריך לתקן אותו. לא צריך בשביל זה מצווה מיוחדת שאדם צריך לתקן את הפגמים שלו. אז יש באמת שאומרים שהמצווה היא רק שיטת התשובה, וידוי ודרך אחרת, לא עצם התשובה. יש אומרים שגם עצם התשובה זה מצווה, אבל בכל אופן לא צריך סיבות לזה. האדם שנברא בעולם, בשביל מה הוא נברא? בשביל לעבוד את השם, אז כל יום הוא מחפש איך להיות יותר נקי, איך להתפתח יותר, איך להסיר את הכתמים ואת הפגמים. אז אומר הרב, כל הסיבות שאני אמנה לכמן, הן לא זקוקות לאדם שהוא אדם ישר עובד את השם, אז ברור שאהבת השם הביאה אותו כל הזמן להתקרב אליו יותר, ולהתפתח ולהתקדם ולהשתנות, ולא צריך בשביל זה שום סיבה מיוחדת. אבל פעמים רבות, ליבו של האדם אטום, הוא שקוע בענייני העולם, והוא לא שם לב לטיפוח של העולם הדתי שלו, עולם של קרבת אלוקים שלו, עולם של דבקות בהשם שלו. הוא לא עוסק בזה, העולם מושך אותו לעניינים שלו, הוא טרוד, הוא סוג, הוא לא עוסק בעניינים הללו. ואז באות לו סיבות חיצוניות שמניעות אותו לחזור בתשובה. הדרך הראשון, כאשר תמצאנה את האיש צרות, מפורש בתורה, שהצרות, הם דרך לעורר את האדם היחיד ואת העם כולו לחזור בתשובה. בספר שופטים יש תיאור ארוך מאוד, כיצד ישראל חוטאים והקדוש ברוך הוא מביא עליהם אויב, ומהצרה והמצוקה הם חוזרים בתשובה, ואז שוב הם חוטאים, משיע אותם, שוב הם חוטאים, שוב הוא שלח להם אויב, סדרה של כמה וכמה פעמים. ובתורה גם מפורש כפי שתכף נראה. הצרות הן מניע שמעורר אדם שהוא שלב ורגוע ושקט ובכלל לא חושב על העניינים שבינו לבין בוראו, כשיש צרות הוא פתאום מתעורר, הוא פתאום נע ונד מהעמדה הנוחה שלו ומחפש תשובות ומחפש דרך לשוב. כאשר תמצאנה את האיש צרות, ישיב אליבו ויאמר, אין זה, כי אם דרכיו ומעלליו אשר עשו אלה לו, וחטאיו עוללו לנפשו. וישוב אל השם לרחמם, כעניין שנאמר בספר דברים, ומצאו רעות רבות וצרות, ואמר ביום ההוא, הלא על כי אין אלוהי בקרבי, מצאוני הרעות האלה. יאמר שהוא
המצב הקשה של אדם או עם נקלעים אליו, מעוררים אותו לחזור בתשובה. יש גם ביטוי הפוך, שלשב יקטי אביכם, אבותיכם, מוסר לא לקחו. יש אנשים שלא מועיל להם כל הצרות והאיסורים, והם לא לוקחים מוסר. אבל המטרה של האיסורים האלה, ברוב המקרים, היא לא עוררת האדם. לא בכל המקרים. מראה במסכת ברכות מסיקה שיש איסורים בלא חטא, ויש מיטה בלא עוון, אבל למרות זאת הגמרא אומרת שאם אדם רואה שאיסורים בעולם, יפשפש במעשיו. כלומר, שבדרך כלל האיסורים באים על עוון. אנחנו לא יודעים בדיוק להגיד על איזה עוון באו איזה איסורים ואיזה צרות, אבל פי שיש לנו כלל של מידה כנגד מידה, אבל בדרך כלל קשה לנו לדעת בדיוק מה לחבר, אבל זה לא משנה, לא צריך לדעת בדיוק, צריך לפשפש במעשיו, וכתוצאה מהצרות שבאו לו, הוא צריך לבדוק על מה בא לו. משתש ולא מצא, יתלה בביטול תורה. אז האדם צריך לתלות במעשיו, וגם העם כולו, כפי שהרמב"ם בהלכות תעניות, הוא אומר שכשקורת לעם צרות, ראשית כל הוא צריך לתלות את זה בעוונותיו. לא תמיד הצרות הן תוצאה של עוונות, אבל זה הצעד הראשון שהאדם צריך לעשות. כשיש צרות, לתלות את זה בעוונות ולחפש בעוונותיו. ותראה, במנהג בני אדם, כי יחטא איש לאיש, ובעת צרתו יתחרט ויכנע אליו מפני שהוא צריך לעזרתו, תהיה החרטה הזאת גרועה בעיני חברו. עניין שעבר יפתח, מדוע באתם אליי עתה כאשר צר לכם? אם אדם מסוכסך עם הזולת, פגע בו, ועכשיו הוא זקוק לו, ולכן הוא מבקש את סליחתו, התגובה המיידית של החבר, תראה, כשאתה פגעת לי, כשאתה זקוק לי, אתה בא ומבקש ממני סליחה. עניין שעבר יפתח. ומחסדי השם יתברך שהוא מקבל התשובה מתוך הצרה. למרות שעם ישראל כתוצאה מהצרה הם חוזרים בתשובה, כשהיה להם טוב וישמע נשארון ויברת, הם לא פנו אל השם, ורק כתוצאה מהצרות הם באים אליו, ואז הוא מקבל אותם. זה מפורש בספר שופטים, ותקצר נפשו בעמל ישראל. ומפרשים ומפרשים, שכביכול הקדוש ברוך הוא מוכרח לענות לישראל כשהם חוזרים בתשובה, גם אם עושים את זה פעם אחר פעם, פעם אחר פעם, למרות זאת הוא לא משליך אותם מעל פניו ואומר להם, עכשיו כשיש לכם צרות אתם באים אליי, כשהלך לכם טוב עזבתם אותי, אלא הוא מקבל אותם מתוך הצרה. וחסדי השם ידמר, שהוא מקבל התשובה מתוך הצרה, הוא תהי לרצון לפניו. ויאב נדבה את החוטא ושובו אדם מיום תוכחה ומקרב צרה, גם האדם הפרטי. לא אומר לו הקדוש ברוך הוא, כשהיה לך הרוב טוב, לא עבדת אותי, ועכשיו כשאתה חולה, אתה פתאום נזכר להתפלל אליי. לא, שנאמר, שובה ישראל עד השם אלוהיך, כי חשלת בעוונך, קחו עמכם דברים, ערפה משובתם, אוהבים נדבה, ונאמר, כי את אשר יאב השם יוכיח, הוא חב את בן ירצה. ואם לא ישוב האיש בדרכו רעה ביום רעה, והוכח במחאו ולא שב עד המכהו, יגדל עוונו ויוכפל עונשו. עכשיו כאשר יסרו אותו, וזה לא מביא אותו למחשבה על מה באו לו האיסורים, אז צריך לייסר אותו עוד יותר חזק. הלא תראה, אם המלך מייסר את מי שחטא לו ולא יבשר, יקשה מוסרו, ויכבידו לו מאוד. וכן כתוב, אם עד אלה לא תשמעו לי, ויספתי ליסרה אתכם, פרשת השבוע, שבע החטאותיכם. למה? פרשת מחוקותיי, פרשת תוכחה בכתבו, והאיסורים באים בשלבים. אם אדם חוזר בתשובה כשהאיסורים הם קלים, הוא מונע מעצמו איסורים יותר קשים, יותר חריפים. הרמב״ם בהלכות תעניות כותב שאם אדם אומר, או העם אומר שהאיסורים באו דרך מקרה, זה דרך אכזריות. למה זה אכזריות? כי זה גורם שעכשיו יהיו צרות עוד יותר גדולות. כי אם הצרות הראשונות לא יחזירו אותו בתשובה, צריך לייסר אותו יותר כדי שיחזור בתשובה. ונאמר ביום, וחנפי לב ישימו אף, לא ישברו כי יסרה. ואם לא ידע ולא יתבונן כי התלאות מצאו מפני חטאיו, איך יאמר כאשר אמרו פלישתים, לא ידעו נגע בנו, מקרה היה לנו. הפלישתים, כאשר כתוצאה מזה שהם לקחו את הארון הם נענשו, בהתחלה הם אמרו זה מקרה. זה לא יד השם, זה מקרה. וזאת היא קצף עליו לפני השם. על כן כתוב בראשון, ויספתי ליסרה אתכם. ואחרי כן כתוב, ולא תשמעו, תובעו לשמוע, אני מזכיר לכם מכה שבע כחת אתכם. כל קטע האחרונה בפרשה, פרשת בחוקותיי, קשה מן הראשונה.
ואחרי כן כתוב, ואם באלה לא תבשרו לי, הלכתי בימי קרי, הלכתי אף אני עמכם בקרי, פירוש, כי תאמרו מקראו לנו, ואם אין האיש מכיר בעזה, אז זה האיסורים. ואם אין האיש מכיר מעבדה, ואין לא יודע כי יש בידו עוון אשר חטא, עליו לפשפש במעשיו ולחפש דרכיו. בעניין שנאמר, נחפשה דרכנו ונחקורה. צריך לחפש וצריך גם לחקור, לא רק לחפש. הרב סולובייצ'יק מביא דוגמה מערב פסח. אדם צריך לדאוג שלא יהיה לו חמץ, אבל הוא גם צריך לעשות בדיקת חמץ, לוודא שאין לו חמץ. הוא לא צריך להסתפק בזה שהוא יודע אם יש לו חמץ או אין לו חמץ. צריך לחקור, צריך לבדוק. צריך לבדוק אם יש לו חמץ. הרב ליכטנשטיין בספר החדש שיצא עכשיו, יש לו מאמר על נחפשה דרכנו ונחקורה, הוא מסביר שם שהחקירה זה יותר עמוק מאשר החיפוש. החקירה זה עמקה, אם הדרך שלי נכונה, איפה טעיתי בדרך שלי, מה לא עשיתי נכון, לא רק לחפש עבירה ספציפית מסוימת, נחפשה דרכנו. צריך גם לחקור, נחקור. ואם העלם יעלים עיניו, ונועלו רעיוניו, ולא הפרו דרכיו, ולא ידע מעשי אדם אשר יצאו את בידיו, והוא אומר, לא חטאתי, הכל בסדר אצלי. חטאתו כבדה מאוד. כאן הוא לא אומר שזה מקרה, הוא אומר זה לא מקרה, אבל בדקתי ולא מצאתי שום דבר, הכל בסדר. כמו שנאמר בירמיהו, הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. על האמירה הזאת שלא חטאתי, גם האדם נהנש. תראו את השליטה של רבן יונה, כמו כל הראשונים במקרא, כל הפסוקים פתוחים לפניו. ונאמר, ותלעתהו מסביב ולא ידע, ותבער בו ולא ישים הלב, הנביא ישעיהו. אש בוערת מסביב, והוא בכלל לא מרגיש, הוא לא מרגיש אש, הוא לא מרגיש שום דבר. זה נאמר, זה פסוק במשלה, איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. אדם עושה טעויות, עושה חטאים, עושה שטויות, וכשקורית לו צרה, הוא בא אל השם ומתלונן אליו, למה עשית לי את הצרה הזאת? איוולת אדם תסלף דרכו, אתה סילפת דרכך, ועל השם יזעף ליבו. גמרא מביאה לזה ראיה מאחים של יוסף, שכאשר קוראת להם הצרה, אז הוא אומר, למה השם עשה לנו כאן? קוראת אומר הזה החכמים, הבל את אדם תסלב דרכו, ועל השם יזעף ליבו, עד שהם אמרו, כן, הרי אנחנו אשמים, אבל אשמים אנחנו. אדם צריך לתלות את מה הצרות שלו, בעיוות הדרך שלו, ולתקן את הדרך. ותדע ותסכים, כי מוסר השם יתברך לטובת האדם. אם חטא איש לפניו, היה עשרה בפניו, מוסר השם לפניו לשתי תועליות. אחת, לכפר על חטאיו, כמו שנאמר בתהילים, ראה עוני ועמלי ושא לכל חטאותיי. ועוד, שהשנייה להזכירו, להשיבו מדרכיו הרעים, כמו שכתוב בצפניה, אך תראי אותי, תקחי מוסר. ואם לא קיבל המוסר, ולא נחרט מבני תוכחה, ולא מל עולת לבבו, אוי לא רבוי לנפשו, כי סבל איסורים, ונשא את עוונו, ולא נמצא עוונו, ונכפל עונשו. אם אדם באים עליו איסורים, הוא לא מתעורר, אז גם סבל את האיסורים, וגם נשאר בעוונו. אשר יקבל האדם כמוסר השם, יתיג אחר ומעלה, והוא לא שישמח באיסורה. כי שואלו אותו, עולות מסגרות. לפעמים, האיסורים הם לטובת האדם, כי כתוצאה מהם, פתאום הוא תפס את כל הטעויות שלו ואת כל עיוות הדין. כמו שאמרנו בהקדמה, האדם הישר לא צריך את זה, הוא לא צריך שהאיסורים יזכירו את זה. הוא כל רגע זוכר שהוא עומד לפני השם, שיביתי השם ועמדית, אני לא צריך שמשהו יזכיר לו את זה. אבל האדם שלא נמצא במדרגה הזאת, אז מדי פעם צריך להזכיר לו את השם, אבל אם גם כשמזכירים לו הוא לא נזכר, אז כמובן שהבעיה שלו הרבה יותר חריפה. ולכן אחת מהדרכים שמביאים את האדם ואת העם כולו לחזור בתשובה זה האיסורים שבאים לטובת האדם.